סגולת רבי מתיה בן חרש. נורא פשוט. באים להדליק נר, שמים 18 נרות. 18 נרות. ובאים להדליק את הנר ראשון, ואומרים ככה על כל נר ונר. הרי אני מדליק נר לכבוד נשמת רבי מתיה בן חרש, יהיה לישועה ואז למי שרוצים לישועה ומה שרוצים לישועה. אם זה לכם אז אתם אומרים לכם, בכך וכך, והם מדליקים את הנר. וקוראים את מזמור תהילים פ"ו. ככה 18 פעם מדליקים עוד נר, ועוד הפעם, ועוד נר, ועוד הפעם, ככה 18 פעם. ואפשר גם להגיד שאתה תתרום 18 ש"ח לצדקה לעילוי נשמת רבי מתיה בן חרש, ואחרי זה קוראים במזמור קי"ט את האותיות ק' ר' ע' ש' ט' נ'. אוקיי? קי"ט את ק' ר' ע' ש' ט' נ'. וכמובן שמבטיחים, קודם כל מבקשים בקשה אחת בלבד, כן? כל ה-18 נרות מבקשים רק בקשה אחת, אותה בקשה, 18 פעם. מבטיחים בעזרת השם שתראו ישועה, תפרסמו ותודו לבורא עולם על הנס. לפרסם את זה ברשתות או איפה שאתם רוצים.